אוקיי, אנחנו מספר מאוד יפה של אנשים. אני מניח שהקהל ימשיך לגדול בזמן הקרוב, אנחנו נשמח להתחיל. אז ערב טוב, טוב לכולם, שמי חן שמילו, אני מנכ"ל עמותת בוגרי 8200. אנחנו שמחים לראות איתנו כאן הרבה מאוד חברי וחברות עמותה, ביחד עם מוזמנים נוספים. הרחבנו את התפוצה גם לחברינו מעמותות הבוגרים הצה"ליות הנוספות, בדגש על הקרביות, ואנחנו תמיד שמחים להזמין גם אותם לאירועים מעין אלה. מאז תחילת אה, המבצע באיראן, שלשמחתנו הסתיים לאחר 12 יום, העמותה בדקה מה היא יכולה לעשות ואיזה ערך היא יכולה להביא עבור הבוגרים והבוגרות. אנחנו קיימנו אירוע אחד לטובת משרתי המילואים ובכלל כלל חברי העמותה, שעסק בנושא של תמיכה רגשית וקהילתית. אנחנו קיימנו גם וובינר ליזמים ויזמות דרך תוכנית ההאצה שלנו EISP, שעסק בהתמודדות עם זמן החירום וכיצד מתנהלים בתוך הסטארט-אפ. וכעת אנחנו כאן בשמחה רבה עם השותפים העיקריים של העמותה, חברת פרופיט, בוובינר שלישי, שלשמחתנו מגיע לאחר הפסקת האש, ויעסוק בנושא של השקעות פיננסיות. אנחנו מאוד מאוד שמחים שאיתנו היום פה בוובינר אמיר כהנוביץ', כלכלן ראשי ושותף לניהול בפרופיט. נמצא איתנו גם פה בנוכחות, אבל לא ידבר, ירון דואק, שהוא משנה למנכ"ל, ונמצאת איתנו כאן שותפה יקרה שלנו, גם היא מפרופיט, אליסה מחלין, מתכננת פיננסית, ואני אעביר את השרביט מאוד מאוד בקרוב אליהם. אני רק רוצה לציין, אנחנו כמובן מביאים כאן מידע לשם העשרה, לשם דיון, אתם תוכלו לשאול שאלות בצ'אט עצמו, אבל כמובן שלא מדובר בייעוץ או תחליף לייעוץ, והנה אמרתי את הדיסקליימר. נעביר את השרביט כעת לאליסה, וכמובן נציין את מה שהייתי מציין גם בסוף, אבל נחסוך לכולנו. אנחנו לכאורה בשגרה, אבל עד שכולם לא יחזרו הביתה כמה שיותר מהר, החטופים והחטופות וכל כוחותינו בשלום, אז אנחנו לא שלמים, וביחד עם האמירה החשובה הזאת אני שמח להעביר את השרביט לאליסה. ערב טוב לכולם. קודם כל תודה רבה שעליתם לזום שלנו. אנחנו באמת רואים חשיבות רבה בקבלת החלטות בתנאים של חוסר הוודאות. כמובן כשמדובר בחסכונות שלנו, בין אם זה פרטיים או חסכונות דרך מקום העבודה, פרופיט בעצם זאת הקבוצה הפיננסית הכי גדולה בשוק היום, שעוסקת בשיווק וניהול של השקעות בכל מיני מגוונים, בין אם זה קופות גמל, קרנות השתלמות, פנסיות ולאפיקים אחרים ונוספים. אנחנו באמת רוצים להשאיר את הידע ולתת קצת כלים איך אנחנו בעצם מנהלים את ההון שלנו, כאשר המציאות היא משתנה ולא ידועה. אמיר תכף יעשה לנו איזושהי מצגת וידבר על שוק ההון בתנאים של מלחמה לצורך העניין, כי אנחנו כאנשים פרטיים נוטים לראות את המציאות שלנו כפרטיים אל מול המציאות הפיננסית, שבעצם אנחנו צופים שהכלכלה תגיב לרעה, והמון פעמים אנחנו מופתעים שהשוק ההון מגיב טיפה אחרת מהמציאות שאנחנו חווים. אז אמיר, בבקשה, אני מעבירה את רשות הדיבור אליך. שוב תודה רבה, ואני מקווה שזה יהיה מועיל. תודה רבה, אליסה. אני בכל זאת חייב להציג דיסקליימר מלא, ואז אנחנו נתחיל. לפני שנתחיל, אנו מבקשים להדגיש שהשיחה כוללת תחזיות והערכות המהוות מידע צופה פני עתיד, כהגדרת מונח זה בחוק ניירות ערך תשכ"ח 1968, אשר נשענות על נתונים הנמצאים בידי פרופיט ודוברי הכנס נכון למועד זה. התממשותן של תחזיות והערכות אלה אינה בשליטת פרופיט, ומטבע הדברים הן עשויות שלא להתממש או להתממש באופן חלקי או שונה מכפי שיתואר בשיחה. אין בתוכן השיחה משום תחליף לייעוץ ו/או שיווק פנסיוני ו/או שיווק השקעות ו/או ייעוץ מס המותאם ללקוח, או המלצה בנוגע לכדאיות השקעה במוצרים פנסיוניים או פיננסיים כלשהם. ואין בדברים משום הזמנה או הצעה לביצוע פעולות במוצרים פנסיוניים או פיננסיים כלשהם. לאורכי הסקירה ו/או לפרופיט עשוי להיות עניין אישי בנושא הסקירה.
אין באמור להוות התחייבות לתשואה, ואין במידע על תשואות שהושגו בעבר כדי להעיד על תשואות שתושגנה בעתיד. המידע המוצג הוא חומר מסייע בלבד, הנשען על אומדנים והערכות החברה שמטבע הדברים אפשר והתבררו כחסרים או בלתי מעודכנים, וכן עלולות להתגלות סטיות בין הערכות המובאות במידע לבין התוצאות בפועל. אין לראות במידע זה כעובדתי או כמידע שלם וממצה של ההיבטים הכרוכים בניירות הערך ו/או בנכסים הפיננסיים או הפנסיונים המוזכרים בו. אין באמור למצות ו/או להחליף את הוראות ההסדר התחיקתי. אין להעתיק ו/או להפיץ ו/או לשדר ו/או לפרסם את האמור ללא קבלת אישור מראש ובכתב מאת פרופיט. טוב, שלום לכולם, לי קוראים אמיר כהנוביץ', כמו שאליסה הציגה, אני משנה למנכ"ל בפרופיט. עד לפני שנה ומשהו הייתי כלכלן ראשי של הפניקס, במשך הרבה שנים הייתי כלכלן ראשי באקסלנס, הייתי כלכלן ראשי ואסטרטגיה ראשי של כלל פיננסים, אני מייעץ לבנק ישראל, ללמ"ס, הייתי מרצה לכלכלה באוניברסיטת בן גוריון. אני מעורה בתחום ההשקעות בהרבה מאוד זוויות וכיוונים, ואני אנסה לתת לכם פה כמה כלים. בסופו של דבר, כולכם אנשים שעובדים כנראה בכל מיני מקצועות, חלק מרוויחים הרבה, חלק מרוויחים מעט, חלק חוסכים יותר, חלק חוסכים פחות, כל אחד בסוף מנהל את הכספים שלו ואת החיים שלו בצורה אחרת. אבל מהניסיון שלנו, ואתה יודע, אני נפגש עם הרבה מאוד אנשים שצברו הון גם בגילים מבוגרים, ואני רואה שההבדל, בסופו של דבר, זה דווקא לא המשכורת של אנשים, וזה לא שיעור החיסכון שלהם. זה מה הם עשו עם הכסף שלהם לאורך השנים. אני רוצה להדגים לכם משהו, אני יודע, רוב האנשים לא מתעסקים בזה ביום יום, הם מתעסקים בחיים עצמם, מה שנקרא, והם לא הם מבינים את החשיבות של תשואה לכסף שלהם. אז קודם כל אני רוצה להמחיש לכם את העוצמה של הריבית דריבית. מה שאתם רואים פה בגרף עמודות הזה, אתם יכולים לראות על ציר Y בצד שמאל, את התשואה. אם בן אדם משקיע את הכסף שלו, חלק בבנק, חלק בפקדונות, חלק בכל מיני דברים יושבים לו שם, יש את הכסף שהוא הרוויח, הוא רגוע איתו, הוא בממוצע עושה במקרה הטוב 3%. כשאנחנו מסתכלים היסטורית, פקדונות בנקאיים נתנו בממוצע פחות מ3% אגב. המשמעות של 3% שמכפילים את הכסף תוך 23.5 שנים. זה אומר, היה לכם מיליון, אחרי 23.5 שנים זה יהפוך ל2 מיליון. בקצה העליון, אם זה הקצה התחתון, זה הפקדונות נקרא לזה, בקצה העליון, שוק מניות, למשל S&P 500, היסטורית 10%, זה אומר שאנחנו מכפילים את הכסף כל 7.3 שנים, אז אם נעשה את אותה דוגמה, היה לכם מיליון שקלים, אחרי 7 שנים זה 2 מיליון, עוד 7 שנים זה 4 מיליון, עוד 7 שנים אתם ב8 מיליון, זה אומר אחרי 21.9 שנים, הבן אדם הזה נמצא ב8 מיליון שקל, שבן אדם אחד, זה שהלך בבנק, הוא עדיין ב21.9 שנים, הוא אפילו לא הגיע לקידומת 2, הוא עדיין בקידומת 1. אתם מבינים? שני אנשים הרוויחו אותו דבר, חסכו אותו דבר, אבל רק בגלל הבחירות שלהם, זה עם 8 מיליון וזה עם 1 ומשהו מיליון. כן? על פניו, מה שאני אומר, זה צריך ללכת לסיכון כמה שיותר גבוה כדי להשיג תשואות. אבל ברור שסיכון גם עלול להתממש. כשאני מדבר איתכם על סיכון, על איזה סיכונים אני מדבר? אז קודם כל זה תנודתיות. מדד כמו ה-S&P 500 חווה תנודתיות בקצב מאוד מאוד גבוה. בממוצע כל שנתיים חוטף איזה נפילה דו-ספרתית. שמתי לכם פה להכיר את הכמה מפוארות יותר שהיו פה בשנים האחרונות. אבל אני יודע שאני לא יוצא בירידות, גם אתם לא יוצאים, אף אחד לא יוצא, זה תמיד the other people. אנחנו פסיכופטים כולם, שום משבר לא מלחיץ אותנו, נכון? אנחנו נתמודד בכל הירידות, נניח, זורם. ברור לנו שגם יש הפתעות חיוביות, כן? אני לא בא להגיד לכם שיש שליליות, הנה בשנים האחרונות חווינו פה, סליחה. בשנים האחרונות חווינו פה גם את המהפכה של ה-AI, שנתנה הרבה ערך, אנחנו רואים את הניצחון של ישראל שנותן הרבה ערך. רק רציתי להגיד לכם משהו בסוגריים על הניצחון של ישראל.
ברור לנו שגם יש פה נזקים לכלכלה, יש פה הרבה ענפים שנפגעו, בטח תיירות וכו'. אני רוצה להדגים לכם פה איזה משהו שהוא מאוד חשוב גם בשביל להבין לפעמים שאנחנו מדברים על כלכלות ושווקים, להבין ששוק ההון לא תמיד משקף את מצב הכלכלה. אני אדגים לכם את זה דווקא על ישראל. תראו עכשיו פה במלחמה, חברות תעופה זרות שהיו רגילות לטוס את הקו לישראל, לא טסות. מסעדות פה הרבה מאוד נפגעו, סוכני נסיעות, חנויות רחוב, אנשים לא הסתובבו, בידור, קולנוע, הופעות, אולמות אירועים, חוגים לילדים, הכל נעצר. הדברים האלה לא נמצאים פה בבורסה. לעומת זאת, יש לנו דברים שאנחנו המשכנו לשלם להם. חברות תעופה ישראליות אפילו נהנו מהסיטואציה הזאת. רשתות קמעונאיות, בטח באינטרנט, נהנו, הייטק, לא התרגש מהאירוע הזה בכלל שהמלחמה ממשיך לעבוד אונליין, חברות בנייה הולכות לשקם, בנקים עם כל הירידת פרמיית סיכון, חברות ביטוח אותו דבר, עלייה בפעילות הכלכלית, צפויה קדימה, תעשייה ביטחונית בטח, אלה כן בבורסה. הרבה פעמים אנחנו עלולים לראות מצב שבו אנחנו רואים נתק. בין השווקים לבין הכלכלה, כי בסופו של דבר השווקים משקפים את מצב החברות שרשומות למסחר, ולאו דווקא הן חייבות לשקף את מצב הכלכלה. דוגמה לזה אגב גם ב-2020, בקורונה, שימו לב הכלכלה הייתה במיתון והשווקים עלו. בואו נחזור לסיפור שלנו. אז סיפרתי לכם שהבעיה הראשונה עם האפיקים המסוכנים זה התנודתיות. הבעיה השנייה זה טווח ההשקעה שאני צריך להבטיח בשביל לקבל את התשואה של 10%. אתם יכולים לראות פה גרף היסטורי של ה-S&P 500, ויכולים לראות שה-S&P 500 הוא לא נותן כל שנה את ה10%, יש לו שנים שהוא נותן יותר, יש שנים שהוא נותן פחות, אבל יש גם עשורים, יש גם עשורים שהוא לא נותן כלום, יש גם יותר מעשור שהוא לא נותן כלום. גם אם אנחנו מסתכלים עליו היסטורית, אתם יודעים שהיסטוריה יש לה הרבה פנים. מי שנכנס בהיסטוריה ל-S&P על קו הממוצע קיבל 10%. מי שנכנס ל-S&P בתקופות של משבר קשה עשה היסטורית יותר מ10%. מי שנכנס אליו אחרי עליות מאוד חדות בממוצע עשה הרבה פחות מ10%. כן? אז זה עוד נקודה שכדאי לזכור גם כשאנחנו מדברים על הסיטואציה הקיימת. עכשיו נכון שאנחנו אומרים רגע, אבל עכשיו אנחנו בתקופה של עידן טכנולוגי חדש עם הרבה ערך. אמרו את זה גם בעבר, ואנשים גם התאכזבו הרבה פעמים מאותן אמירות. ואני רוצה דווקא לקחת אתכם לאחת הדוגמאות הקיצוניות שאנחנו מכירים בסיפור הזה של השקעה לטווח ארוך, וזאת יפן. יפן, בשנות ה-80, הסיפור היה נראה מאוד טוב לגביה. יפן הייתה בחזית הטכנולוגיה. כל החברות הטכנולוגיה הכי גדולות בעולם היו יפניות. היה לנו, אם אתם מכירים שמות כמו, כמובן, סוני, איווה, טושיבה, פנסוניק, איטאצ'י, יש עוד הרבה, כמובן תעשיית הרכב היפנית שפרצה, טויוטה, הונדה וכו'. ואנחנו, אנשים אמרו, טוב, יפן היא חזית הטכנולוגיה. יפן תוביל את העולם. יפן היא העתיד. וגם כשהסתכלו במראה האחורית על השוק היפני, התשואות היו נראות מאוד מאוד גבוהות היסטורית. ראינו ביפן תשואות הרבה יותר גבוהות היסטורית מ10%. ואנשים אמרו, אוקיי, ההיסטוריה מראה לנו שכדאי להשקיע בשוק היפני, העתיד מראה לנו שיש הסברים הגיוניים למה כדאי להשקיע בשוק היפני, ואנשים התחילו להיכנס לשוק היפני בכמויות, והשוק היפני עלה. עלה ועלה ועלה, עד שבנקודה מסוימת ב-1989 הוא הפסיק לעלות, והתחיל לרדת. ואנשים אמרו, זה בסדר, אני משקיע לטווח ארוך. המשיך לרדת, ואמרו, בסדר, זה יתקן. המשיך לרדת, המשיך לרדת, המשיך לרדת, ואפילו אני לא מדבר על כאלה שאמרו, אני אגדיל אל תוך הירידות, כן? בסוף אתם יכולים לראות פה כבר פה בגרף, שהוא חזר לעצמו ה-S&P של יפן, אנחנו קוראים לו. כי בסוף מה זה ה-S&P של יפן? זה ה-225 החברות הגדולות בשוק היפני. ולקח להם רק בפברואר שנה שעברה, ב-2024, הוא חזר לרמה שלו ב-1989, רק החזיר את הקרן לאנשים, עוד לא נתן להם תשואה בכלל.
ככה שאתם יכולים להבין, אנחנו קוראים לזה בהשקעות ברבור שחור, כי זה משהו שאף פעם לא ראינו לפני. ברבור שחור זה מושג שמדבר על משהו שאף פעם לא ראו לפני, והוא מגיע מהאירופאים שהאמינו פעם שיש בעולם רק ברבורים לבנים. עד שהגיעו לאוסטרליה ופעם ראשונה מצאו ברבור שחור ואמרו, אוי, לא חשבנו שיכול להיות דבר כזה. אותו דבר גם בהשקעות. קורים לפעמים דברים שלא חשבנו שיכולים לקרות. אבל הנה, קרה, ואף אחד לא יכול להבטיח לנו שזה לא יקרה גם ב-S&P של ארצות הברית לצורך העניין. לא וורן באפט ולא אף בלוגר בפייסבוק לא יכול להבטיח לנו מה הולך להיות עם כל מדד, אם עכשיו יהיה עשור אבוד של ה-S&P 500, או אולי יהיה עשור החלומות שלו, אנחנו לא יודעים. גם אם אני הולך לצד השני של, של הסיכונים, ואני אומר, טוב, אז אני לא רוצה להסתכן במצב כזה, אני אקח את החסר סיכון, את הפקדונות. תבינו כמה דברים לגבי האנשים שחושבים שאולי הם ישימו היום ב4% בבנקים, אולי הם מקבלים 5%, זה לא משנה. הם מדברים פה על אירוע נקודתי שיש בו עכשיו ריבית מסוימת, אבל תבינו מה זה בנק. מה זה בנק? בנק אומר לכם, תביאו לי את הכסף, תביאו, אני אתן לכם את הריבית הכי נמוכה שניתן לקבל אותה, ואני, את הכסף שלכם, אני אלווה לכל הענפים. אני אשקיע בכל הענפים בכלכלה. אני אשקיע בפארמה, בריטל, בטכנולוגיה, כמובן בנדלן. אני אשקיע בהכל. הם יודעים, הבנק, שעל השקעות בהכל, מקבלים בממוצע, אם מפזרים את הכסף, נניח 7%. פחות או יותר מה שאנחנו מכירים בפיזור. ולכם נותנים 4% בפיקדון. הם חיים מהמרווח הזה, בין ה-4 ל-7. המרווח הזה מייצר להם בשנה רווחים של יותר מ-30, כמעט 40 מיליארד שקל בשנה, שזה כספים שיכלו להיות של הציבור. לעולם, בואו תיקחו משפט חזק, לעולם תמיד השקעות ייתנו לכם תשואה גבוהה יותר מפיקדונות. כי אין עולם שבו השקעות לא ייתנו יותר מפיקדונות, כי בעולם כזה, אחד, כל המודל העסקי של בנקים יקרוס, לא יהיו בנקים, והדבר השני שיקרה, לא יהיו השקעות, כי כל האנשים ישימו את הכסף שלהם רק בפיקדונות, לא יהיו השקעות בעולם. גם אם אנחנו נגיע למצב שבהשקעות התשואה היא מאוד מאוד נמוכה, התשואה השוטפת מאוד נמוכה, הבנקים המרכזיים יהיו חייבים להוריד את הריבית חסרת סיכון מתחת אליה. בגלל זה אנחנו עלולים לראות במצב שבו הכלכלה לא מתקדמת יותר מדי, עם תשואות מאוד נמוכות, נהיה חייבים לראות את הבנקים המרכזיים מורידים את הריבית לשלילית. כי אם הם לא יעשו את זה, הם יחמירו את המיתון, וכל הבנקים יקרסו, המודל הכלכלי שלהם לא יעבוד. ככה שאחד, וזה מתחבר למה שאמרתי לכם בתחילת ההרצאה, אנחנו תמיד צופים לראות, אי בניית הון בפקדונות, לעומת יתר האלטרנטיבות. כמובן שמי שצריך את הכסף לטווח קצר, משהו טכני, אז הוא כמובן צריך להיות נזיל יותר ובפקדונות, למרות שגם פקדונות כמובן אפשר לסגור. עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו על פקדונות. אם תלכו לבנק ותגידו לבנק, אני רוצה לסגור פיקדון. אתם יודעים כמה סוגי פקדונות יש בבנקים? אתן לכם דוגמאות. אם אני חושב שהריבית הולכת אולי לעלות בעתיד, אני ארצה פיקדון קצר בבנק, לחודש, לשנה, אם אני חושב שהריבית תעלה, ואז בפיקדון הבא אני אנעל בריבית גבוהה יותר. אם אני חושב שהריבית תרד בהמשך, אני ארצה לסגור פיקדון כמה שיותר ארוך, אני ארצה פיקדון ל7 שנים, ל10 שנים, כמה שייתנו לי יותר ארוך, תנו לי לסגור, אני רוצה את הריבית הזאת לסגור להרבה שנים. כן? אם אני חושב שהולכת לבוא אינפלציה, הכסף שלי לא ישווה כלום אם הוא יהיה בפיקדון, כן? אם פתאום יש אינפלציה מאוד מאוד גדולה, אני אראה שאני לא יכול לקנות כלום, רוצה לקנות בית, אני לא יכול לקנות אותו כבר עם הכסף בפיקדון, ברגע שיש אינפלציה מאוד מאוד גדולה. אפשר ללכת לבנק וגם לקחת פיקדון צמוד מדד, ברור לכם. ייתנו לכם אמנם ריבית יותר נמוכה מהריבית הרגילה שאתם מכירים, אבל לפחות תקבלו בנוסף לזה גם את האינפלציה. דבר נוסף, יכול להיות שאנחנו נראה פה את השקל קורס. אנחנו אמנם עכשיו קצת באופוריה אחרי הניצחון, אבל גם היו פה תקופות, במיוחד שאנחנו מסתכלים לטווח ארוך, תקופות שפתאום השקל איבד מהאמון שלו, אתם לא יודעים מה יכול לקרות עוד, והוא יכול לקרוס, ואנחנו בסוף גם רואים את עצמנו באיזשהו מקום, בטח הייטקיסטים הרבה פעמים כאנשי העולם הגדול, ולא
מקבלים את כל החיים שלהם לישראל. לפעמים הדולר יכול לאבד אולי הדולר יאבד מהדומיננטיות שלו בעולם, מהחשיבות, מהמעמד, אולי כדאי גם לקנות, להשקיע בפקדונות צמודי יורו. ודבר אחרון שכדאי לזכור, שבנק בסופו של דבר זה חברה פרטית, מסחרית, בנקים יכולים לקרוס, ואולי כדאי לחלק את הפקדונות גם בכמה בנקים. יש הרבה ישראלים שמוציאים כסף לבנקים בחו"ל, לא סומכים אפילו על מערכת הבנקאות הישראלית, לא רק שלא מחלקים בין בנקים בישראל, גם לא סומכים על כל מערכת הבנקאות בישראל, כן? אז גם כשאנחנו מדברים על פקדונות, הפיזור הוא חשוב. בהקשר הזה רציתי לספר לכם על בנק מאוד נודע של אנשי טכנולוגיה, שנקרא סיליקון ואלי בנק. ב-2023 הבנק הזה פשט רגל. אתם יודעים על מה הוא פשט רגל? זה וובינר, אי אפשר לענות לי, אז אני אספר לכם. הבנק הזה אמר, אני אהיה בטוח יותר מכל יתר הבנקים בעולם. אני, את כספי הפקדונות שאני מקבל, אני ילווה רק לממשלת ארצות הברית. הוא קנה רק אגרות חוב של ממשלת ארצות הברית, נכס שנחשב בעיני רבים הנכס הבטוח בעולם. אבל ב-2022, כשהריבית בארצות הברית עלתה בצורה חדה, אנשים לא רצו את האגרות חוב הישנות בריביות האפסיות, והמחיר שלהם בשוק נפל. והבנק הזה פתאום מצא שהנכסים שהוא קנה, אותן אגרות חוב, הערך שלהם נפל. ולעומת זאת, הוא עדיין חייב ריבית גבוהה לפקדונות שיש מנגד, ו... והוא לא יכול לכסות את זה. ואנשים שהם גילו את זה, שהבנק עשה טעות וקנה רק אגרות חוב של ממשלת ארצות הברית, התחילו להוציא את הכסף מהבנק, ובערב אחד נמשכו ממנו 58 מיליארד דולר, והבנק למחרת פשט רגל. וזה עוד דוגמה שכל אפיק השקעות, שלא תיתנו לי, כל אפיק השקעות של מישהו יגיד לכם, תקשיב, פאנלים סולאריים, כבישי אגרה, מתקני מחזור, חוות שרתים, ויסבירו לי, נדל"ן בסטריט של וגאס, לא משנה איפה, כל אפיק השקעות, יש את המצב עולם שישרוף אותו. תדעו את זה. עכשיו שאנחנו מסתכלים על העתיד, אתם יודעים, אנחנו פה, דיברתי איתכם שיש מצב שיכול לשרוף כל אפיק השקעה, ואנחנו באמת בשנים האחרונות חווים הרבה מאוד אירועי קיצון. תסכימו איתי, פתאום פה היה תקופה שהיינו בהסכמי אברהם, תקופה אחר כך אנחנו במלחמות על חיינו. בעולם אנחנו רואים גם טרלול אחד ענק עם מגפות ומלחמת סחר. ו... וקפיצה באינפלציה, וקפיצות בריבית, אתם יודעים, יש רשימה עוד ארוכה ואירועים כל הזמן קורים. אני יכול להגיד לכם שאומרים שכלכלנים אין להם כדור בדולח והם לא יכולים לחזות שום דבר, ואני די מסכים עם זה, אבל במקרה נפלתם פה היום באירוע עם כלכלן אמיר, של... סליחה שאני מפריע, פשוט התקבלה התראה של פיקוד העורף באזור די גדול, גם ירושלים, גם שפלה, אני רואה, ובטח אזור תל אביב, ראשון, אז אני מניח שבקרוב הרבה מה... הרבה מאיתנו נצטרך ללכת למרחב מוגן. רואים שכן, מדווח על שיגור טיל מתימן. אז אני מציע שברגע שתשמע אזעקה, אז נפסיק ונחזור כשיינתן. אוקיי. אני אנסה להריץ, אנחנו כבר לא חוקים, אני אנסה להתקדם מהר. אז רציתי להגיד לכם שנפלתם עם כלכלן שיודע לחזות דברים, ובמזל אני גם חזיתי את הטיל הזה מתימן, אני חיכיתי להגיד לכם אותו ככה בשלב יותר מאוחר. אז אני הולך להגיד לכם מה הולך לקרות בעתיד, תרשמו, אתם יכולים לצלם גם את השקף הזה, אני רץ איתו כבר הרבה מאוד שנים. הולכת מתישהו להיות בעולם התפרצות אינפלציה, גם בישראל, התפרצות דיפלציה, זינוק בריבית, גם תהיה מתישהו ריבית שלילית, קריסה של מטבע, זינוק של מטבע, זינוק במחירי דירות, נפילה, מלחמות, שלום, הפחתות מיסים, העלאות מיסים, ימצאו מחצבים, יפוצצו מחצבי, ליוסי מים אתם פוצצו את הצינור גז שלו. למצרים, מגפות, פריצות דרך רפואיות, פיגועים, מהפכות, משברי טכנולוגיה, משבר חובות, קריסות של בנקים, אסונות טבע, דליפות גרעיניות, סנקציות, מלחמות סחר נגד מדינות. כל הדברים האלה קרו בעבר כמה וכמה פעמים והפתיעו משקיעים. ואני אומר לכם שהנחת עבודה היא שכל הדברים האלה יקרו שוב. אה? אז אם אני אומר שאנחנו בעצם לא כדאי לשים את הכסף בבנקים ופקדונות, כי אנחנו לא נבנה שם את ההון שלנו, אנחנו נשאר
ברמה מאוד נמוכה. בנוסף, יש שם גם את הסיכונים שלהם, זה גם לא מגן עלינו יותר מדי. ובשוק מניות אנחנו עלולים להגיע בחלק משוקי המניות לאיזה 30 שנה של תשואה אפס בתרחיש קיצון, שהלוואי לא יקרה עלינו. מה אנחנו כן יכולים לעשות? מה שאנחנו יכולים לעשות זה פיזור. פיזור, פיזור, פיזור. עשיתי פה איזושהי הדמיה של אוקיינוס עם גלים ורוחות וסירות מפרש קטנות עפות בו, כל מיני מדדי אג"ח, מדדי מניות, מדדי נדל"ן, מדדי פיקדונות, מה שאתם לא רוצים. אמיר, אנחנו כן. נעצור שנייה, כי אני מבינה שיש אזעקה, אוקיי, נכון? נעצור. יאללה, ממשיכים. כן. שתף. טוב, אז איפה היינו? היינו בפיזור. כמו שתיארתי לכם, אם אנחנו מניחים שאנחנו לא יודעים איזה מדד או איזה אפיק השקעה יהיה טוב בשנה הקרובה, מי יהיה טוב ב10 שנים הקרובות, מי יהיה טוב ב30 שנה הקרובות, אנחנו לא יודעים שום דבר לצורך העניין. לא יודעים, ארצות הברית תהיה המעצמה המובילה בעוד 30 שנה, אולי מישהי אחרת. אנחנו לא יודעים מה יהיו הריביות, מה יהיה כלום. בסופו של דבר אנחנו יכולים לפזר. מה קורה אם אנחנו מפזרים את הכסף בין כל אפיקי ההשקעה? אנחנו נקבל משהו ממוצע. מה זה הממוצע? אם אני חוזר לאותו גרף שראינו בתחילת המצגת, אנחנו רואים שהממוצע הוא סביב 7%, אבל הוא מגן עלינו בפני הכל, ובונה לנו את ההון. הוא מגן עלינו מתרחיש של מלחמה, מתרחיש של אינפלציה, מתרחיש של מגפה, מתרחיש של אירופה נופלת, ארצות הברית עולה, מתרחיש של ארצות הברית נופלת, אירופה עולה, מתרחיש של נדל"ן נופל וזה עולה. הכל בסוף אנחנו נהיה בממוצע, הכל באמת העולם ימשיך להתרחב, אנחנו נהיה באמצע. עכשיו אני אגיד לכם, אני כבר הרבה שנים בשוק, ועברתי כבר הרבה תקופות של טרנדים ואופנות. אני זוכר שבתחילת שנות האלפיים כולם רצו מסלולי שווקים מתעוררים, זה היה נקרא בריק. כולם רצו את הבריק, זה ברזיל, רוסיה, אינדיה וצ'יינה. אחרי זה זה לא עבד, עברו כולם לסחורות, כולם רצו סחורות, אמרו סחורות, תמיד יהיה חסר, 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 הנפט הגיע ל-150 דולר, סליחה. אנשים רצו להשקיע בזה, הקרנות סחורות היו הכי פופולריות. כל הגופים פתחו קרנות סחורות. וככה כל פעם היה איזשהו טרנד שנפתח, נסגר, ועכשיו בשנתיים האחרונות כולם רצו S&P. עכשיו בואו נגיד לכם משהו בהשקעות, שאולי תבינו. יש משהו מוזר שקורה, שאם כולם מאמינים במשהו מסוים שהוא יקרה, הוא לא יקרה. אם כולם מאמינים שמחודש יוני יתחילו ירידות בשוקי ההון, אז כולם ימכרו במאי, וכבר לא יהיו אותן ירידות בחודש יוני. אם כולם יאמינו שאחרי שהבנק המרכזי יוריד את הריבית, אז בהכרח השוק יעלה, אז כולם יקנו לפני, ואז הוא לא יעלה. אם כולם מאמינים שה-S&P 500, הוא יהיה המדד שיעשה את התשואות הכי טובות ב-50 שנה הקרובות, וכולם יקנו אותו בלי קשר למחיר, כולם יקנו רק אותו, לא משנה כלום, רק קונים אותו, הוא יגיע למחירים שלא משנה מה החברות האלה יעשו, המדד לא יעלה. כן? הוא לא יכול לעלות אם כולם מאמינים שהוא יהיה הכי חזק. אז בגלל זה גם קורה תופעה שאתם תראו שמנהלי ההשקעות הכי טובים יגידו לכם, מה זה, אנחנו מאמינים טה-טה-טה-טה-טם, הטה-טה-טה-טם הזה לא יכול לקרות אם כולם יאמינו להם. לכן, לא לעולם חוסן בשום אפיק, ואם כולם אומרים לכם משהו שיקרה, רוב הסיכוי שהוא לא יוכל לקרות. עכשיו שוב שאני חוזר לעולם הזה של הפיזור, אני מסתכל על פה כל הגופים המנהלים בישראל, לכל אחד יש מסלול אחד, ראיתם את זה בשקף הקודם, אני אחזור שנייה. האונייה הגדולה הזאת קראתי לה המסלול הכללי. מה זה מסלול הכללי? יש בה הכל. אומרים למנהלי השקעות, תקנו את כל המדדים בעולם. אגב, אני לא מצפה ממנהל השקעות להכות אף מדד, זה משהו שאולי צריך לרענן לאנשים, כי אנשים חושבים שאני משלם דמי ניהול למנהל השקעות כדי שיכה מדד. מנהלי השקעות לא ידעו להכות מדדים, חבר'ה.
הם לא ידעו להכות את ה-S&P 500, אבל הם לא ידעו גם להכות את מדד תל אביב 125, הם לא ידעו להכות את מדד הדקס הגרמני, לא את הקאק הצרפתי, לא את הניקי היפני, הם לא ידעו להכות מדדים, אולי בפוקס חלק 50-50 בוא נגיד. לא יצליחו להכות אותם לאורך זמן. מה שהם כן ידעו לעשות, לבנות לי תיק מפוזר בצורה יעילה. הם ידעו לעשות לי פיזור גיאוגרפי, פיזור סקטוריאלי, פיזור מטבעי, פיזור בין סוגי נכסים, בין אג"ח, דירוגי סיכון של אג"ח, טווחי השקעה, מח"מים זה נקרא, הצמדות, זה מה שאני צריך מהם. כן, שיקנו מבחינתי הכל במדדים, אני לא צריך מהם שיקו לי מדדים. וזה לפעמים אנשים חושבים שזה מה שאני צריך למנהל, לא צריך את זה ממנו. אז כשאני מסתכל באמת על כל המנהלים, הם פחות או יותר, אגב, גם לא מתרחקים יותר מדי מהמדדים, שיש איזה דסק שאחראי על אג"ח קונצרני בישראל נגיד, הוא לא יתרחק יותר מדי מהמדד בסופו של דבר. דסק שמנהל את האג"ח קונצרני בחו"ל, אותו דבר, אג"ח ממשלות בחו"ל, אג"ח שווקים מתעוררים, הם כולם מאוד נצמדים למדדים, זה לא המטרה שלהם יותר מדי להכות מדדים, הרבה מהם גם קונים את המדדים עצמם. וכשאנחנו מסתכלים על התשואות שלהם, לאורך השנים אתם יכולים לראות שהתנודתיות יחסית במסלולים המפוזרים האלה מאוד נמוכה. זה לא שהם לא יודעים לרדת, הם יודעים לרדת. אתם רואים לי שגם כן בממוצע יורדים פה פעם ב5 שנים, משהו כזה. הירידות מאוד מתונות, בטח ביחס לאלה שראינו למשל בדוגמה שהראיתי לכם של ה-S&P או מדד מניות אחר. ה-S&P יחסית יותר תנודתי, הדקס עוד יותר וכו'. כן, יש פה אירוע של ירידה דו-ספרתית ב-2008, שיש טוענים המשבר הכי חמור במאה השנה האחרונות, אבל מה שעוד יותר חשוב בעיניי פה זה לא רק התנודתיות היחסית נמוכה, זה גם שמדברים על השקעה לטווח ארוך, מה הטווח הארוך שאני צריך להבטיח לעצמי שאני אהיה בו. אתם יכולים לראות שכל שנה עוקבת לשנה של ירידות, אה, אותו מסלול מפוזר כבר פיצה על הירידות ויותר מזה, שזה כל כך שונה ממה שראינו בשוקי מניות, כל שוקי המניות בעולם, שלפעמים לקח להם הרבה מאוד שנים רק להחזיר לאנשים את הכסף. תבינו שהדבר הזה מאפשר לאנשים גם להתמיד הרבה יותר בטווח ההשקעה שלהם, שיש לזה ערך מאוד מאוד גדול, כמו שהראינו גם כן בהתחלה. והדבר הזה יודע גם לבנות הון בצורה מאוד יפה. סתם נתתי פה דוגמה לבן אדם בן 40, אבל זה יכול להיות כמובן לכל גיל. את ההבדל בבניית ההון בין בן אדם שאומר, אני הולך לפיקדון, שבממוצע כתבתי שהוא עושה 3%, בפועל הוא עושה פחות, היסטורית מ3% בפיקדונות. יש תקופות של 6%, יש תקופות של 2, יש תקופות של 0. ובואו תראו את ההשוואה, אז אם השוויתי פה או במסלול כללי, שזה המסלול שדיברנו עליו הרגע, בן אדם שם 1,000,000 שקל בצורה ממוצעת של 7%, אז אחרי 10 שנים לקוח הזה, לחוסך, בוא נגיד, פה יש כמעט 2 מיליון, בפיקדון יש לו 1.3, אחרי עוד 10 שנים הוא כבר כמעט ב-4 או ב-1.9, אחרי עוד 10 שנים הוא ב-7.6 והוא ב-2.4. זאת אומרת, הפרש של יותר מ5 מיליון שקלים, התחלנו ממיליון, הפרש של יותר מ5 מיליון שקלים סביב גיל הפרישה, רק בגלל שההוא רצה להיות בטוח בפיקדון, ובפועל הוא גם לא היה בטוח יותר. הוא היה חשוף לסיכוני אינפלציה, לסיכונים של בנק, לכל מיני סיכונים, סיכוני ריבית וכו'. ולדעתי במסלול הכללי הוא מוגן בפני הרבה יותר תרחישים, ויש סבירות מאוד גדולה שהוא בסופו של דבר כן יצליח לקבל את אותה תשואה של 7%. רציתי לדבר איתכם לפני שאנחנו מסיימים על עוד דבר, שזה איך אנחנו משקיעים. בתקופה האחרונה נהיה מאוד טרנד של בוא ננסה להשקיע בעצמנו. בוא נפתח חשבון מסחר ואנחנו ננסה לבצע את הפיזור הזה בעצמנו. אז קודם כל, מאוד לא סביר שבן אדם, גם שהוא יבוא ויתעמק בזה, יצליח לעשות את הפיזור הזה בעצמו. דבר נוסף, הוא לא יצליח לעשות את זה בצורה יעילה. בואו אני רוצה להדגים לכם כמה דברים שקשורים לזה, שאני חושב שהרבה מאלה שדוחפים למסחר העצמאי זה כל מיני בלוגים בפייסבוק שמקבלים עמלות מחדרי המסחר על ההפניות האלה למסחר עצמאי, למרות שהנתונים מראים באופן מובהק שאנשים במסחר עצמאי, אחד, לא מתמידים בטווח ההשקעה, שתיים, לא עושים את זה בצורה יעילה, ולאורך ההיסטוריה אנחנו רואים שהדברים שאנשים רצו לעקוב אחריהם כל הזמן השתנו. אז קודם כל, איך אנחנו עוקבים
היום יש הטבות מס, דיבידנדים בחלק מהמדינות, הדברים האלה גם משתנים כל הזמן, צריך לבצע בדיקות איך עוקבים, כמה דיבידנדים כמה מס אנחנו משלמים על הדיבידנדים, לא יודע אם אתם יודעים, באירופה המס על דיבידנדים הוא יותר נמוך מארצות הברית, אז אפשר להנפיק תעודות עוקבות אחרי המדד באירופה, אבל אחר כך, כשתבואו עם זה לישראל, למשוך את הכסף לישראל, רשויות המס פה יגידו לכם, אנחנו לא יודעים על מה אתם מדברים, אנחנו רוצים על אותם דיבידנדים שלכם, שתשלמו גם מס רווחי הון, ואז יש כפל מס, שאם אתם קונים תעודה עוקבת בישראל, ישראלית ולא אירית, אנחנו לא, אירית זה אירופאית לצורך העניין, אנחנו בסופו של דבר משלמים פחות מס על דיבידנד, בטח אם זה לטווחים יותר קצרים. לפעמים יש הבדלים בשיטות הניקוי של האינפלציה, שתבואו, אתם תראו את אותה תשואה, תראו אצלכם תשואה, תראו אצל מישהו אחר תשואה, קנה מדד עוקב, אבל אתם לא יודעים שאם המדד נקוב במטבע אחר, לפעמים רשויות המס, לא ינקו לכם אינפלציה בחישוב מס רווח ההון, שתמשכו את הכסף אליכם, ינקו לכם שינויים בשער החליפין ולא אינפלציה. יש דרכים לעקוב אחרי מדד. כל פעם יכול להיות יתרונות וחסרונות במעקבים שונים, למשל באמצעות רכישה ישירה של המניות, באמצעות חוזים עתידיים, ואם קונים את החוזים העתידיים באמצעות הפקדה של הכסף בפקדונות, אז לפעמים בישראל אפשר לקבל על אותם פקדונות ריביות גבוהות יותר, ואז אפשר לעקוב גם את המדד. אז יש הרבה דרכים לעקוב אחרי מדדים, וברגע שאני משלם דמי ניהול למנהל ואומר לו תבנה לי תיק יעיל ותקנה לי אותו אפילו במדדים, אני מקבל ערך על כל הדברים האלה. דבר נוסף, אפשר, ברגע שאני הולך לעשות את זה בתוך מוצרים פנסיוניים או ביטוחיים לצורך העניין, יש לי הרבה הטבות שאני מקבל בתוך הדברים האלה שאין לי במסחר עצמאי. למשל, כל עמלות הפעולות הרבה הרבה יותר נמוכות. אין לי סיכון של דמי ניהול שהשתנו, אנשים הולכים לפעמים קונים קרן עוקבת ישראלית, פתאום מעלים להם אחרי כמה שנים את הדמי ניהול שלהם שם. הם לא יכולים לזוז כי יהיה להם אירוע מס. אם אני עושה את זה בתוך מוצר פנסיוני או ביטוחי, אפשר לעבור בין מוצרים עוקבים בלי אירוע מס, ואז אני לא מסתכן שיעלו לי את הדמי ניהול באיזה מוצר. אני יכול לקבל הלוואות אם פתאום אני צריך כסף לדברים מסוימים. קיבלתי איזה הצעה בירושה לפצות האחים, אני לא יודע מה, אני צריך את הכסף עכשיו. אני יכול לקחת הלוואות נגד מוצרים פנסיוניים, אני יכול לעבור בין מסלולים בגיל מבוגר יותר, אולי אני רוצה להוריד סיכון, להעלות סיכון, אני יכול לעשות את זה בלי אירועי מס. אנשים לא יודעים שהם קונים נייר ערך אמריקאי או קרן S&P שרשומה למסחר בארצות הברית, היא חשופה תיאורטית למס ירושה בארצות הברית, שאם אני עושה את זה דרך פוליסה או מוצר פנסיוני, אני מוגן. טעויות תפעול, אנשים עושים טעויות תפעול כל הזמן, גם סוחרים מקצועיים. אני יכול להגיד לכם שגם בגופי ההשקעות עצמם, אנשים שמבינים בהשקעות פי אלף יותר מכם, את הכספים שלהם בסופו של דבר לא עושים במסחר עצמאי, תדעו. ודבר נוסף זה ערך לליווי. אנחנו רואים שאנשים שכן, מישהו יושב להם על הדברים, מלווה אותם בבניית הון שלהם, עושים החלטות הרבה יותר נכונות. אתן לכם דוגמה, אנשי ההייטק לא יודעים לפעמים שלהם אסור לקנות S&P 500. זה נשמע הזוי, כי הם מגדירים את עצמם דרך הטכנולוגיה, אבל בסופו של דבר, מה האסון הכי גדול שיכול לקרות לבן אדם שעובד בטכנולוגיה? זה שיהיה משבר טכנולוגיה. כי בעולם שיש משבר טכנולוגיה, גם כל ההכנסה העתידית שלו בסימן שאלה, אבל עלולה להיפגע. גם, גם הבונוסים, האופציות שלו, הרבה פעמים האופציות מתאפסות במשבר טכנולוגי. יש לו אי-ודאות, הוא לא יודע מה קורה איתו. מה שיגן עליו בתקופות כאלה של משבר טכנולוגי זה הכסף הפנוי שהוא שם בצד. אבל אם גם הכסף הפנוי שלו, הוא חשף אותו 100% לטכנולוגיה, הוא בסיכון מערכתי מאוד מאוד גדול, ובן אדם שחשב שהנה עוד כמה שנים אני בחופש כלכלי, פתאום יכול לחזור למצב שהוא חוזר לתחילת שנות ה-20 שלו, מבחינת ההון שיש לו, מבחינת המצב הפיננסי שלו, ולכן אנשים שעובדים בענף מסוים, את הכסף הפנוי, עדיף להם להזיז מאותו ענף לענפים אחרים, בטח לפזר כמה שיותר, ולא להיות חשופים לענף כזה או אחר ברמות כאלה גדולות. תיאוריות פסיכולוגיות, מחקרים של חברה כמו מורנינגסטאר, מראים בוודאות שגם אנשים שאומרים שהם באים להשקעות של 10 שנים ומעלה, בסופו של דבר מחזיקים 4-5 שנים, לא יותר. תיאוריות גידור, הרבה עכשיו על רקע ההתחזקות של השקל,
מול הדולר, אנשים רואים שיופי שהם אמרו שה-S&P עושה 10% בשנה, אבל מספיק שהשקל מתחזק 3% בשנה בממוצע מול הדולר בגלל עודף בחשבון השוטף פה, אז הם כבר בממוצע עשו תשואה של מסלול כללי, פשוט עם סטיית תקן ותנודתיות וסיכון של טווח ארוך כל כך גדולים, שזה לא היה שווה להם. הם עשו בסוף את אותה תשואה במונחי שקל, רק עם רמות סיכון הרבה הרבה יותר גבוהות, וגם כשהם רוצים לגדר, ואומרים בוא נלך נגדר את הסיכון מטח, יש דרכים, הם לא יודעים שיש עלות לאותו גידור, והעלות של הגידור היום יכולה להיות X, מחר יכולה להיות 5X. הם לא יודעים מה היא כבר משתנה. אתם לא יכולים להתחייב לדבר כזה. ודיווחים, אנשים לפעמים פותחים חשבונות, לא יודעים איך לגשת אליהם, לא מבינים מה הם עשו, מה הם קנו, איך הם עשו את זה, איפה הכסף. בסוף יש ערך לסדר של דברים, לארגון, והדברים האלה, אני אומר לכם ברמה האישית, מצדיקים בסוף את הכמה עשיריות, כי אני מקבל אותם אחר כך, גם בערך, בתשואה, וגם בשקט נפשי, ובדרך הרבה יותר בטוחה לבנות הון, ואני אומר לכם, ראינו אלפי תיקים של אנשים במסחר עצמאי, קטסטרופה. מעטים מצליחים בסופו של דבר לבנות הון בצורה בריאה. הם פתאום רואים שהם עשו מלא, מספרים לחברים שלהם, פתאום הכסף נמחק להם, פתאום עושים ככה. אתם לא רוצים לדעת. אה, ועוד משהו אחד לפני הסוף, אני כן אתן לכם עוד דוגמה. תחשבו על הייטקיסט שהתחיל לעבוד בשנות ה-70 לצורך העניין. באו חברים ואמרו לו, תקשיב, כדאי לך להפקיד הכל למדד כמו S&P 500, כי זה מדד שלאורך שנים עלה 10% בשנה. והוא אומר להם, יאללה, אני הולך על זה, אני מתחיל להפקיד כל שנה ל-S&P 500. והוא מתחיל להפקיד, והוא רואה שזה עולה יותר מ10%. זה עולה 15% בשנה, ואחרי זה 20% בשנה, ואחרי זה 30 ו-40% בשנה. והוא אומר לחברים שלו, מה זה, אנחנו בעולם חדש. אנחנו עולם של מחשבים, עולם של אינטרנט. זה הרבה מאוד ערך מוביל לכלכלה, ואנחנו כבר לא בדור של ההורים שלנו שעושים 10%, אנחנו עושים הרבה יותר מ10%. והוא באמת ממשיך להפקיד כל שנה, והכסף עולה ועולה ועולה. מגיע שנת 2000, במשבר מאוד קשה, והכסף נופל ב-50%. הוא אומר לעצמו ברגע הזה, שהוא כבר אחרי 30 שנה בשוק העבודה וכבר קרוב לפרישה, הוא אומר לעצמו, לא נורא. לא נורא שהכסף נפל ב-50%, כי זה בסך הכל החזיר אותי לאותה ממוצע היסטורי שהבטיחו לי של 10%, ומסתבר שהעולם בסופו של דבר, הפעם זה לא שונה, והעולם מתכנס בסוף, השוק מתכנס ל10%. אז זה לא נורא שנפלתי ב-50%. אבל הוא משקר לעצמו. אמנם המדד עשה 10%, אבל אם הוא לא נכנס מ-day one עם כל הכסף, והמשיך להפקיד לאורך השנים, ובהנחה שהשכר שלו גם עולה לאורך השנים, זה אומר שהכסף שהוא נפל עליו את ה-50% היה הרבה הרבה יותר גדול מהכסף שהוא עשה עליו בתחילת הדרך את הסכומים, את האחוזים הגדולים של התשואה. ולכן מאוד יכול להיות שלמרות שהשוק באותם 30 שנה עשה 10%, הוא בפרקטיקה של המציאות עשה רק 5%. אם הוא נפל על הכסף הגדול שלו, כן? אז תמיד צריך להבין גם את העולם האמיתי, ולא רק את הסיפורים. אנחנו, שוב, שורה תחתונה, אני מציע לכם לא להמר, זה ממש ככה, לא להמר על מדד כזה או אחר, לחפש תיקים מאוזנים. בסופו של דבר, לא צריך להמציא פה, כל אחד עם העבודה שלו בחיים, כל אחד מקבל ועושה את מה שהוא טוב בו, ואני מזמין אתכם לשבת איתנו, אנחנו נבדוק מה יש לכם ומה הדברים מושקעים, אצל איזה גופים, מי מנהל את הדברים טוב, איך לעשות את זה. ניתן לכם את החוות דעת שלנו, אנחנו מלווים אתכם בשאיפה להיות איתכם כל החיים. אליסה אה, גם הגיעה הרבה מאוד רקע בשוק הפיננסי, ואנחנו נשמח שתיצרו איתנו קשר, נראה מה אנחנו יכולים לעזור לכם. אני רואה שאנשים גם כתבו פה. יש לנו עוד כמה שאלות בצ'אט שהייתי רוצה להתייחס אליהן, אוקיי? אז השאלה הראשונה היא לגבי התשואה הממוצעת שהצגת בטבלה, ועמירם שואל למה אתה מתכוון בעצם בתשואה הממוצעת כאשר יש שנים שהן יותר שליליות.
כן, נראה לי שאני הסברתי את זה אחר כך, יותר בפירוט. דיברתי כשאנחנו מפזרים השקעות, אז יש השקעות שעושות תשואות נמוכות, יש כאלה שפתאום מפתיעות אותנו עם תשואות מאוד מאוד גבוהות, ובממוצע אנחנו רואים שבפיזור ההיסטוריה מראה לנו שעושים 7%. עכשיו זה נשמע גם מאוד הגיוני, בטח בתקופה הזאת שאנחנו קונים, רואים שהמנהלי השקעות קונים אגרות חוב בתשואות גלומות כבר של 4, 5, 6%, רק הנכסים הבטוחים יותר. עם שוקי מניות שיעשו קצת יותר, מאוד סביר שנמשיך לראות גם בעתיד 7%, כמובן שהכל יכול לקרות, אבל הסיכוי שזה לא יקרה הוא מאוד קטן, בהנחה שאנחנו בסוף הולכים על תיק מפוזר. מה העמדה שלך לגבי השקעות במטח? למטח אין תוחלת תשואה, תדעו את זה. אף אחד לא קונה סתם מטח. אתה לא סתם קונה דולרים או סתם קונה יורו. אתה קונה נכסים ביורו, אתה קונה נכסים במטח. וזה מאוד מאוד חשוב לקנות נכסים מפוזרים גיאוגרפית, מפוזרים גם במטח, לא רק בדולר, בעוד מטבעות. כמובן אבל שחייבים לשמור גם נתח מאוד גדול בשקלים, כי בסופו של דבר, כמובן כל אחד עם התוכניות, בשביל זה גם צריך לשבת עם כל אחד, אבל כל אחד שמתכוון להמשיך לחיות את חייו בישראל, הוא צריך לקשור את ההון שלו גם לכלכלה הישראלית ובטח לשקל, כי בסופו של דבר אנחנו נרצה לחנך פה את הילדים שלנו, אנחנו צריכים לשלם פה על חינוך, אנחנו נצטרך לשלם פה על בריאות, אנחנו נצטרך לשלם פה על דיור, כל ההוצאות שלנו כמעט יהיו בשקלים, ואנחנו מאוד מאוד נהיה קשורים לכלכלה הישראלית, אבל כמובן שאנחנו צריכים חלק גם מההון שלנו לשים במטח, גם מבחינת ניהול סיכונים וגם מבחינת אה, אה, פיזור לטובת בניית הון. לגבי השקעה במדדים, ספציפית כשדיברת על S&P, התייחסתי יותר לסקטור הטכנולוגי, ויש פה שאלה לגבי המדד, הרי הוא מושקע בכל מיני סקטורים, גם כן, בנקאות, ועל פניו זה נראה כאילו דיברת על נסדק. כן. אבל אז בואו אני אגיד לכם, זו שאלה נכונה. S&P 500 זה מדד שאמור לשקף את 500 החברות הגדולות במסחר בארצות הברית. עכשיו, ברוב הענפים יש מגבלה בסקייל שחברות יכולות להגיע אליו, ויכולים לראות לצורך העניין ענף נדל"ן, שיש בו הרבה מאוד חברות גדולות, אבל הם בסוף יעצרו באיזה סכומים של לצורך העניין כמה עשרות מיליארדים. יהיה מאוד קשה לחברת נדל"ן לעלות בסקייל שלה לרמות גבוהות. לעומת זאת, בטכנולוגיה יש יתרונות לסקייל. אתה עושה אפליקציה, פייסבוק, גוגל, אינווידיה, לא משנה, יש סקייל יכול להיות מאוד מאוד גדול, והחברות שהן יכולות להגיע לשווים מאוד גדולים. וככה קורה שבגלל שהמדד הזה, S&P 500, הוא מדד שמכניס חברות לפי הגודל של החברה ולא הגודל של הענף, יכול להיות שענף הנדל"ן בארצות הברית הוא כפול, אגב, זו המציאות, כפול מהגודל שלו, מענף הטכנולוגיה, בכלכלה האמריקאית, אבל יכול להיות שהוא בכלל לא מיוצג אפילו ב-S&P 500, כי החברות שם, אין להם יתרונות לגודל. ככל שאנחנו רואים את המגמות של השנים האחרונות, זה נראה שבסופו של דבר ה-S&P יהפוך להיות רק מדד טכנולוגיה. כי כמו שאמרתי, לטכנולוגיה יש יתרונות לגודל, והחברות הגדולות יהיו בטכנולוגיה, והוא הופך להיות לאורך השנים מדד סקטוריאלי, ואפשר לראות את זה כבר במצב הנוכחי, שאנחנו רואים שזה בסך הכל כמה חברות בודדות, כאלה שאומרים 7 מופלאות, אבל זה אפילו במציאות, אפילו אנחנו רואים היום זה פחות משבע, שבעצם הן אחראיות ליותר מרבע מהמדד, ובטח להרבה יותר מהתזוזות שלו. אוקיי, וזה ממשיך עם שאלה הבאה, מה לגבי המדדים העולמיים יותר, שכוללים נגיד את המניות הטובות ביותר בעולם? כן, אז קודם כל, אם נסתכל על המסלולים שדיברתי איתכם עליהם, המסלולים הכלליים של הגופים המוסדיים, הם כולם עוקבים אחרי המדדים העולמיים, הם לא עוקבים אחרי ה-S&P, הם עוקבים אחרי המדדים העולמיים, אבל באופן טבעי, המדדים האמריקאים הם חלק מאוד מאוד גדול מהמדדים העולמיים, כן? אז החשיפה, גם כשאני הולך למסלול מפוזר, במסלולים כלליים, אני מקבל שם חשיפה מאוד גדולה למדדים העולמיים, ובפרט למדדים האמריקאים. אוקיי. יש פה שאלה לגבי קרנות גידור. את האמת אני רוצה לענות על זה. אנחנו כן מתנהלים ומנהלים השקעות של לקוחותינו גם בקרנות גידור, אבל זה אפיק השקעה שהוא לא פתוח לכולם, חשוב להבין את זה, ובטח ובטח שהכסף הראשון לא נכנס לתוך קרן גידור, וזה לא משהו שאנחנו יכולים לדון בו בהרחבה, כי הוא מיועד בעצם למשקיעים
עומדים בקריטריונים מסוימים, אבל כן אנחנו לא פוסלים השקעות בקרנות גידור, שגם הן בסופו של דבר קרנות שהן מפוזרות על פני ניירות ערך. יש פה שאלה גם לגבי המסלול הכללי, האם הוא רלוונטי לטווח בינוני, סביב 5 שנים, אני כאילו יכולה לענות על זה גם, כי אני חושבת עליהם, כן, אתה מעדיף לענות? את יכולה לענות. בעיקרון המסלול הכללי הוא מאוד רלוונטי לטווח השקעה של 5 שנים, 5 שנים זה לא נחשב לטווחים ארוכים, ובטח שדיברנו קצת על גרפים והראינו משברים עולמיים, המסלולים שהם לצורך העניין הכלליים, לרוב בתקופות האלה יניבו תשואה חיובית, במצטבר. יכול להיות שבשנה הספציפית כן ניפגש עם איזשהו הפסד. כשאנחנו מדברים על מסלולי מניות או מסלולים שהם מושקעים במדד מסוים, אנחנו מתחילים לדבר על תקופה שהיא מעבר ל7 שנים. אחרי 7, 8, 10 וכדומה, כלומר יותר חיסכון פנסיוני וקופות גמל, ולכן לשאלה כן זה מסלול שמאוד מתאים לתקופה של 5 שנים. מה עמדתך אמיר לגבי השקעות בנדל"ן בארץ? ההשקעות בנדל"ן הן השקעות לגיטימיות לחלוטין. קודם כל אני חושב שכל בן אדם צריך לקנות לעצמו דירה למגורים, או לפחות דירה אחת, כי בסופו של דבר חלק גדול מההוצאה שלנו היא על דיור, ואנחנו צריכים לגדר את הסיכון שעלויות הדיור פה ישתנו. בהמשך, אחרי דירה ראשונה, אני לא חושב שכדאי להשקיע באופן ישיר. גם המס כבר הוא לא לטובתנו, וגם הדבר הזה משתק אותנו מבחינת ההשקעות שלנו. בסופו של דבר, בואו אני אגיד לכם כזה דבר. אם תסתכלו על אותו מסלול כללי שדיברתי איתכם עליו, הוא מסלול שיש בו הרבה מאוד נדל"ן. הרבה מאוד נדל"ן, לא רק בחברות בורסאיות שמתעסקות בנדל"ן ומוכרות פה דירות למגורים ומתעסקות ביזמות וכו', אלא גם בנדל"ן פיזי בארץ ובחו"ל, במיוחד בדיור, זה במיוחד בחו"ל. בחברה שאני עבדתי בה אנחנו היינו קונים עשרות אלפי דירות להשכרה בעולם, במולטי פמילי בארצות הברית, באירופה, והדבר הזה עם שותף מקומי, עם חברות ניהול, עושים לך את כל הבלגן, יש פיצוץ בצינור, אתה לא צריך לרוץ לשם, אתה לא צריך להתעסק בנושא של העברת כספים לחו"ל, של לדבר שם עם עורכי דין וכו', להתעסק עם רגולציה מקומית שאתה לא מבין בה בכלל. וגם בארץ, אין טעם להתעסק בזה, לפזר את ההשקעות, זה לאורך זמן גם לא עושה תשואות בהכרח גבוהות יותר. אה, זהו, זו התשובה שלי. גם זוכרת שבזום הקודם, בעצם כשאנחנו מעריכים את הנדל"ן, אנחנו מעריכים אותו תיאורטית, לא לנקודת המכירה עצמה. שאם בפתאומיות היא תגיע בהקדם, אנחנו עלולים להיפגש עם מחיר שהוא הרבה יותר נמוך בפועל. וגם תזכרו שברגע שאנחנו נחשפים לנדל"ן דרך אותו מסלול כללי, ויש שם הרבה השקעות בנדל"ן אגב, לא רק למגורים, גם בתשתיות, בכבישי אגרה, בנדל"ן מסחרי וכו', אתם מקבלים שם נזילות, והדבר הזה מאוד חשוב. אתם מקבלים נזילות, אתה יכול לצאת מזה תוך 3 ימים, למכור את התיק שלך, ואפילו לא צריכים למכור לך בפועל את הנכס, כי זה יחד עם הכספים הפנסיוניים של הציבור, וכל הזמן נכנס כסף, הכסף שם רק גדל וגדל, כי אנשים ממשיכים להפקיד פנסיות והשתלמות וחיסכון לכל ילד וכו', אתה מקבל שם נזילות מלאה, וגם אתה יכול להתמנף, לא יודע אם אתם יודעים, אבל בכל המוצרים האלה שמנהלים, הפנסיות, הגמל, ההשתלמות, הפוליסות חיסכון, קופות גמל להשקעה, כל הדברים האלה יכולים לקחת מהם כמו על דירה, כמו משכנתה, אבל בריביות יותר טובות הרבה פעמים מלקחת על דירה. אנשים לא יודעים את זה הרבה. שאלה נוספת לגבי אנשים שחיים בישראל, אבל מרוויחים בדולרים או ביורואים, ולמעשה לפעמים בעצם מפסידים את הכספים שלהם בירידות מטח, או לחלופין בירידות כאלה ואחרות של ריביות בבנק, ואז שואלים האם יש איזשהו כלל אצבע מסוים של איך נכון בעצם להשקיע את הכספים. יש איזשהו כלל אצבע כזה קבוע? בגדול, התמימות הדעים היא פה בישראל היום של מנהלי השקעות, שצריך בערך 70, בין 70 ל-80% מהכסף שיהיה במונחי שקל, של מישהו שהוא אזרח ישראלי. מישהו שהוא חי בחלק מהחיים שלו יותר בחו"ל, אז הגיוני שהוא ישאיר קצת יותר כספים בחו"ל, במטח. אנחנו חוזרים ל-S&P ושואלים בעצם האם יש מדד שיש לו משקלים בעצם זהים לכל החברות, שבעצם האם יש איזשהו אפיק שעוקב אחרי S&P כאשר לכל חברה יש משקל שהוא כן, שוויוני. אני אסביר את השאלה. תראו, לאורך ההיסטוריה, אנשים שינו את דעתם הרבה פעמים לגבי מה הם רוצים לעקוב אחריו. כן?
פעם אנשים רצו לעקוב רק אחרי מניות גדולות. שהמניה עצמה גדולה, לא החברה גדולה, שהמניה גדולה, עקבו אחרי מניות גדולות, וזה בעצם מדד הדאו ג'ונס, לא יודע אם שמעתם עליו, אבל שם זה לא נקבע לפי גודל החברה, אלא לפי גודל המניה. ואז אנשים אמרו, אני יש לטווח ארוך, אחרי זה ראו שזה לא עובד טוב, אמרו, לא, צריך בעצם להשקיע בחברות הגדולות, הלכו, קנו חברות גדולות, ואז יצא מדד S&P 500, ואמרו, הנה נעשה אותו לפי החברות הגדולות. ואז קנו את החברות, ואז מישהו הנפיק תעודה, ואמר, אני אעבור, אני אקנה את התעודה. עצמה ולא צריך לי את המניות. ואז הלכו מישהו ויוצאים תעודה זולה יותר. אני אמכור את זאת, אני אעבור לזולה יותר. ואז הלך כל פעם, ועכשיו אמרו, אחרי זה בואו נקנה S&P אבל מחולק לפי המשקולות שלו, או נקנה S&P עכשיו מגודר שקל, ועכשיו אגב התחיל עוד טרנד. בואו נמכור את ה-S&P ונקנות מניות דיבידנד, כן? כל הזמן אנשים מחפשים, לא מרוצים ממה שיש ומחפשים דברים אחרים, ויש אבולוציה מסוימת גם. אני חושב שבסוף עדיף לפזר ולא לנסות להתחכם עם הדברים האלה. אוקיי, יש לנו שאלה אבל נוספת. יש, לעניין השאלה יש. האם נכון לפזר את התיק בעצם לאפיקים שהם שקליים וחלק למסלול הכללי? ונראה לי אני רוצה להתייחס, כי בעצם האפיקים השקליים הם טובים להשקעות שהן טווח קצר. אנחנו לעולם לא נכניס כספים לשוק ההון למשך חודש, כי אנחנו לא יודעים, גם לשלושה חודשים, אנחנו פחות יודעים לתזמן את השוק, ולכן אני חושבת שזה כלי מועיל, אבל לכסף שהוא מאוד מאוד ספציפי, עם טווח ניהול שהוא גם כן מאוד מאוד ספציפי וקצוב בזמן. בטח ובטח לא לשנים ארוכות, כמו שזה היה לפני 2022, שבפקדונות בעצם היה אפס, ואנשים החזיקו שנים פקדונות שקליים בבנקים. שאלה נוספת בעניין מסלולי מניות בקופות השונות, אם הוא מפוזר, כעיקרון כן, הם מפוזרים מאוד שונה, וזה לא משהו שאנחנו נוכל כרגע לזכור ברמה של כל הגופים, אבל כן, הם מאוד מפוזרים, ואנחנו יודעים לנתב אתכם לגופים שאתם רוצים בעצם שהנטייה שלהם תהיה נגיד ארצות הברית, אז אנחנו ממותי ארצות הברית, אנחנו יודעים להגיד את זה. מה מוכר? אני חושב שכדאי שנתקרב לסיום, אני רואה כן. שגם לאט לאט הקהל ממצה. אני כן ממליץ אולי שתשימי שוב בצ'אט את הפרטים, פרטי הקשר שלך למי שרוצה או רוצה לקבל תשובה לשאלה ספציפית. אנחנו גם נפיץ סיכום, נכון? או איזושהי סקירה של הוובינר, נכון? כן, אנחנו גם נפיץ את ההקלטה בניוזלטר של העמותה מחר, ואני רוצה גם להודות לשותפינו בפרופיט, דוקטור אמיר כהנוביץ', אליסה לא מחנין, דוקטור? ירין דובק. לא דוקטור? לא. אז עכשיו עשיתי אותך דוקטור. יאללה. כן. זה גם השקעה. ותודה רבה לכל מי שהצטרף והצטרפה אלינו הערב, שיהיה ערב שקט. כל מה שיש לכם שאלות, אני רואה פה יש לנו הרבה שאלות שלא הספקנו לענות, אתם מוזמנים להרים טלפון לאליסה, לשלוח וואטסאפ, לשלוח מייל, ואנחנו נוכל גם להמשיך לענות לכם על השאלות בהמשך. תודה רבה שהייתם איתנו, ושיהיה ערב נפלא. להתראות לכולם. תודה רבה.